שלום לכולם. ריקוד הבא ריקוד שלי, שם הריקוד הזדמנות שנייה. שרים להקת גיימבויז. איתי נמצאת טלי. אנחנו ברגל פנימית, באחיזה גבוהה קסקסית. להסתכל. אחת, שתיים, שלוש, שייף. אחת, שתיים, שלוש, שייף. משקל הבן פונה שמאלה בציר, והבת פונה שמאלה בציר. מתיחה, עלייה, ביחד שתיים, שלוש. מתיחה, הבת פונה שמאלה, מתארגנת לתחילת הריקוד, פנימית. אחת, שתיים, שלוש, שייף פעמיים. הבן פונה שמאלה, משקל, משקל וציר. בנות שמאלה. פעם שנייה מתיחה, בת פונה שמאלה, פנים אל הבן. צעדה תימנית. פנים אל פנים, אנחנו יוצאים הבן ימינה, בת שמאלה, חלק שני. פתח סכל עם אצבע צרדה, משקל וסיבוב. לפי מקום, וצעדה תימנית נוספת, להזכירכם שהכל בספירה של שלוש, צד שני, פתח, סכל, משקל, משקל וציר, מתיחה פסדוב לציר, צעדה תימנית, פעם שנייה אנחנו מסיימים כתפיים ימניות, נפרדים לחלק שלישי, הבן יוצא אחרי הבא, שתיים, שלוש, סיכול, חילוף ועלייה בקשת, חוזרים משקל אחרי הבת, עם הבת, ונפרדים צד שני, שתיים, שלוש, סיכול, חילוף וציר בקשת, חוזרים אחרי הבת משקל. מסיימים את הריקוד בחלק השלישי הזה, צעדה תימנית לאחור, ובשנייה אנחנו פונים ציר בכיוון ההתקדמות, מתקדמים שלושה צעדים עצור, הצידה לאחור משקל, סיבוב חזרה בשלוש. ומסיימים, שימו לב, הצידה לאחור ולפנים לחץ, סובב את הבת ימינה, ולהחזיר שתיים, שלוש. חשוב החזרה בשלוש, כי אנחנו נפרדים שוב. חלק שלישי, סיבוב שלוש, סיכול חילוף בקשת. חוזרים משקל אחרי הבת, חיוך, ונפרדים צד שני, הבן נכנס. סיכול חילוף וציר, חוזרים משקל משקל. צעדות תימניות לאחור, ובשנייה ציר. היא אומרת לו, אל תלך. הצידה לאחור משקל, סיבוב, שתיים, שלוש, הצידה לאחור לפנים, לחץ, סובב את הבת, להחזיר, שתיים, שלוש. אנחנו מחזירים אותה בעצם לתחילת הריקוד, אבל בפעם השנייה שאנחנו מסיימים את הריקוד, אז אחרי פעמיים בעצם אנחנו עושים את הצידה לאחור. איך זה קורה? אנחנו מסיימים אחרי פעמיים ומסיימים עם החלק של הצעדות תימניות. תסתכלו, צעדה תימנית, ברגל הפנימית, צעדה תימנית ראשונה, בשנייה ציר, זה מהחלק השלישי, היא אומרת לו, אל תלך. זה אחרי פעמיים, כן? סיבוב 2-3, הצידה לאחור לפנים, לחץ סובב להחזיר ולקוח את הבת 2-3, והיא נשענת על הבן שמאלה למרכז עם חיוך. תודה רבה. מחפש לחזור אלייך, אל האור שבעינייך את כבר שונה. התמונות שבעינייך מחזירות אותי אלייך אל העבר. כלום לא נשאר, מתהלכת יחפה אל המחר. מחפשת יד רכה ואת בוכה. אלייך לא מפסיק לחשוב עלייך, את בשלך עצוב לי כל כך, מנסה למצוא דרך איך לגעת בך הערב, ואת אחת, את אחת, מתהלכת יחפה אל המחר.
לתת יד רכה ואת בוכה. רק תאמרי לי, אל תלך, אני רוצה לי.